מה זה? גלי? רכבת. נכון, איך קוראים לרכבת? ג'יימס. נכון. ומי זה? ומה זה? איזה צורה זאת? לא, גה? וזה? איזה צורה זאת? ואיזה צורה זאת? נכון, ילד חמוד של אבא. ומה זה? איזה צורה זאת? זה מחסום חמוד. זה מחסום בין הרכבת למכונית הכחולה. בלונים צלצלים? מה זה אוריה? מה זה הדבר הזה? זה טרובל? איזה צורה זאת? לא, זה. כתום. לא, זה ריבוע? לא, זה לא ריבוע, זה משהו. זה לא מאוין. הירוק הוא מדי, איזה צבע יש שם? אוריוצ'קה? לראות את קימל? כן. קימל עם מדע. קימל כלב טוב? קימל מריח? הוא מריח, מה נעשה? הוא מריח את הקוביות? זה של הפיקניק? השמיכה? בוא לפה. בוא לפה.